מה גורם לאדם לרצות לצאת נגד המשטר שלו, נגד הצבא שלו, נגד המפקד העליון שלו, כשהוא יודע שהוא עלול לשלם על כך בחייו? ומה אם אותו מפקד הוא אדולף היטלר? היי, אני רובי אספרנסה עם רגע היסטורי, והיום נדבר על קשר ה-20 ביולי. ב-20 ביולי 1944, בתוך בונקר ביער שקט שבמזרח פרוסיה, ניסה קצין גרמני אחד בשם קלאוס פון שטאופנברג לעצור את הזוועה שהיטלר מחולל באירופה כבר 11 שנים. לא בדיבורים, לא בהפגנה, בפצצה. שטאופנברג היה גיבור מלחמה גרמני, קצין מבריק, פטריוט, בן אצולה, אבל אחרי שראה את פשעי היטלר, את רצח היהודים, את קריסת גרמניה מבפנים, הוא הבין מי שממשיך לשתוק הופך לשותף. יחד עם רשת של קצינים ומתנגדים בגרמניה, הוא תכנן לחסל את היטלר ולבצע הפיכה. הם קראו לזה מבצע ולקירי. התוכנית הייתה להניח פצצה סמוך להיטלר בישיבת מטה, ולאחר מכן להפעיל את תוכנית החירום שנועדה בעצם להפיל את המשטר הנאצי מבפנים. בבוקר ה-20 ביולי 1944 שטאופנברג נכנס לבונקר עם תיק ביד אחת ובתוכו פצצה מתקתקת שהוכנה מראש. הוא מניח את התיק מתחת לשולחן ויוצא מהחדר. בשעה 12:42 פיצוץ, עשן, הרס, 4 הרוגים. אבל היטלר שרד. איך? 2 סיבות. הדיון שאמור היה להיות באולם מבטון, שם ההדף גדול יותר, הוא עבר בשל החום לצריף עץ. ושנית, אחד המשתתפים הזיז את התיק מאחורי רגל עבה של שולחן עץ, והשולחן הוא זה שבלם את ההדף. הקושרים שחשבו שהיטלר נהרג התחילו להפעיל את תוכנית ההפיכה, אבל מהר מאוד התברר שהוא חי, ואז הכל התפורר. שטאופנברג וחבריו נעצרו עוד באותו הלילה, ונורו במקום. מאות אחרים נעצרו, עונו והוצאו להורג בתליות פומביות, ואפילו בני המשפחות שלהם נרדפו. היטלר אומנם שרד, אבל הסדק נחשף. קשר ה-20 ביולי אולי הוא ניסיון מאוחר מדי, אבל מוסרי. ניסיון של קומץ אנשים מתוך המערכת, שבחרו לא להיכנע לפחד, ולא להעמיד ציות עיוור מעל המצפון. בגרמניה של היום יש רחובות, אנדרטאות ואתרי זיכרון לזכרם, כי לפעמים גם ניסיון כושל יכול להיות מעשה גבורה. רק תארו לכם מה היה קורה אם ניסיון ההפיכה היה מצליח והיטלר לא היה שורד. תכתבו לי על כך בתגובות, מה דעתכם? עד כאן להפעם. אהבתם? שתפו ועשו לייק. ניפגש בפרק הבא של רגע היסטורי. תודה.